עכשיו נגיד שלום לחברת הכנסת איילת שקד, ימינה. שלום, טוב, שלום לך. בוא נתחיל ממה שהוחלט על פניו בקבינט, ובטח ראש הממשלה גם יבשר על כך עוד מעט, יחד עם הברכות למודרנה, שבשבוע הבא, ביום שלישי, חוזרות כיתות ה'-ו' וי' א' י' ב', וקניוני ביג כבר מחר. תגובתך? קודם כל, אני חושבת שזה חיוני להחזיר את מערכת החינוך ללימודים בכל העולם. כולה או רק ה' ו' י' א' י' ב'? אני חושבת שצריך את כולה, ותכף אני גם אסביר איך. זה ברור שצריך להתחשב במגפה ומקדם ההדבקה עולה וצריך להיזהר. אבל יש דרכים יצירתיות לעשות את זה. קודם כל, שחלק מהכיתות ילמדו בחוץ. אפשר ללמוד בחוץ עם מסכות, זה בטיחותי, יש מרחבים, המזג אוויר בישראל הוא טוב. למה עד עכשיו לא עושים את זה? אפשר לחלק כל כיתה לשתיים, שחצי מהכיתה תהיה בכיתה שבוע אחד, והחצי השני ילמדו בזום, או בוקר, ולהתאפך. צהריים, צהריים, אחר בוקר, צהריים. אבל בוקר, צהריים צריך כוח אדם נוסף. אני אומרת אפילו בלי, תחשבי רגע, בלי להוסיף תקציב. גם שכיתות ילמדו בחוץ, וגם חצי כיתה פיזית בכיתה, והחצי השני רואה את השיעור בזום, ואחרי שבוע מתחלפים. יש הרבה דרכים יצירתיות. אנחנו לא צריכים להשלים עם זה שהילדים שלנו יושבים ומתפוגגים להם אל מול מסכי הזום. כן, העניין הוא שבהנחה שבמשרד הבריאות לא עובדים אנשים הרעלי לב, נכון. ואין להם שיקולים פוליטיים, נכון. שאפשר, את יודעת, לראות אותם ולהצביע עליהם, מה מונע מהם להגיע למסקנה שאת מגיעה אליהם? אלא אם כן מדובר בדאגה אמיתית על כך שהתחלואה מרימה כן. ראש. אז אני אסביר. קודם כל, משרד הבריאות רואה את נקודת המבט שלו. מבחינתו הוא צריך למחוץ את המגפה, וטוב שכך. וזה לא נכון נקודת זה, המבט שלו? שנייה, בשביל זה יש ממשלה. ואם הייתה ממשלה מתפקדת ולא ממשלה מתקוטטת ומסוכסכת, שמבזבזת המון המון זמן על פוליטיקה ועל מלחמות אחד בשני, הם היו מבינים, והיו גם חושבים קצת יצירתי וקצת מחוץ לקופסה, היו מבינים שכן, אפשר גם שהילדים ילמדו בחוץ. את יודעת, חלק מהרעות החולות זה עודף בירוקרטיה ורגולציה, גם של משרד הבריאות, גם של משרד החינוך, אוסרים הלימודים בחוץ. למה לא ללמוד בחוץ? הילדים יהיו מאושרים. אבל היית מחזירה גם את ו' עד י'. אני הייתי מחזירה את כולם, אבל בצורה בטיחותית, לא באופן רגיל. או ללמוד בחוץ, או בחצאי כיתות. דיברת על ממשלה לא מתפקדת, ומעניין אותי אם תסכימי, לפחות עם משהו מדבריה של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה אתמול, דינה זילבר, שאמרה בין היתר, מה מפריע לדרג המדיני, מה מפריד בין הדרג המדיני, אמרה, לבין אישור של עשרות מינויי בכירים מוקפאים. מה עוצר אותם מלמנות פרקליט מדינה, מפכ"ל, חשכ"ל, ממונה על תקציבים, מנכ"ל למשרד ראש הממשלה, פרקליט מדינה. מנכ״ל למשרד המשפטים, האם את מסכימה איתה? אני מסכימה שצריך למנות אנשים לתפקידים האלה. חלק מהסימפטום לממשלה המשותקת והלא מתפקדת, זה שתפקידי מפתח במשרד האוצר, במשרד הבריאות, במשרד המשפטים, לא מאוישים, ושכבר החליטו לאייש תפקיד אחד, אז גנץ בחר לאייש מנכ״ל למשרד לא נחוץ. לא, זאת לא סופי. במקום... אה, זה עוד לא סופי? ככה הבנתי, אולי אני טועה. אז הוא במקום... מדברת על הוד בצר, אני מניחה. כן, במקום למנות תפקיד נחוץ למגזר הציבורי, הוא ממנה מנכ״ל למשרד מיותר. את מסכימה גם החלק שבו היא דיברה על פייק מנהיג? לא, לא, לא. אני חושבת שדינה זילבר... וכנראה התכוונה לראש הממשלה? דינה זילבר מזמן עברה את הגבול, היא לא מתנהגת כפקידת ציבור, אלא כפוליטיקאית, ומי שרוצה, אני אמרתי את זאת כשהייתי שרת משפטים. אז למה לא העפת אותה? מי שרוצה, שר משפטים לא יכול לפטר משנה ליועמ"ש. אבל את מדברת על משילות. שר משפטים לא יכול לפטר משנה ליועמ"ש, אלא אם כן, את יודעת, קורה משהו מאוד מאוד קיצוני. אבל לעומת זה, ניסנקורן ונתניהו העריכו לה את הקדנציה. בשלושה חודשים. נכון, זה לא היה מחויב המציאות. אני חושבת שפקיד בכיר... את לא היית מעריכה לה את הקדנציה? בשום אופן לא. פקיד בכיר, אם יש לו ביקורת, הוא צריך להביע אותה מהברחב הפוליטי, ולא כפקיד ציבור. בעניין המינויים, בהחלט הממשלה מתרשלת, שהיא לא ממנה. בזה את מסכימה איתה. אני רוצה לשאול אותך, הייתה פה, התארחה פה חברת הכנסת אסנת מארק, היא מתחה להיך ביקורת קטלנית. היא אמרה שמה שהיא ראתה אתמול בוועדה למינוי שופטים, הוא העובדה שהצבת שם שמות שלא מגרדים את ההגדרה השמרנים. היא לא רוצה להיכנס לשמות, אבל היא אמרה שהיא נתנה למי שמדובר בשופטים שמאלנים, ליברליים. כן, תראי, צר לי על אסנת מארק, היא יושבת כסטטיסטית בוועדה. צריך להבין... למה, היא אמרה שהעבירו שמות והם עוד יעבירו גם את סולקין? מי שמבין, היא פשוט לא העבירה את השופט סולקין, הוא לא מונה לצערנו. אתמול לא. אני חושבת שמי שמבין קצת במה שקורה בוועדה יודע
שאני למעשה היחידה ever מעולם שהצליחה לייצר רוב לימין בוועדה, והאשמה דרך אגב היא לא על אסנת מרק, היא על נתניהו, שבשני מהלכים למעשה נתן את הרוב לניסנקורן ולשופטים. מהלך אחד היה מינויו של ניסנקורן לשר משפטים, כן. והמהלך השני שהוא נלחם בי, שאני לא אמונה כנציגת אופוזיציה לוועדה, כן? אני בכל מקרה ידעתי לעבוד עם משקעת עורכי הדין, היום שתי חברות הכנסת מהליכוד הן למעשה מבודדות עם שני, עם שני קולות בלבד, ואין להם יכולת להשפיע. אם כבר הזכרת את ראש הממשלה, אני רוצה לשאול אותך על דברים ש... שמענו אותו אומר בקלטות של ניר חפץ על נפתלי בנט, הוא כינה אותו כלב קטן, רעייתו כינתה אותך מופרעת, גם נתנה תיאור שלך מסתובבת וצועקת אופיר אקוניס, אופיר אקוניס, עשית את זה בלילות? לא, אבל אין אירוע כזה? רגע. אני לא, שנייה, כן? אני לא מתכוונת להתייחס, אף פעם לא התייחסתי, דרך אגב, מעולם לא התייחסתי לרכילויות וסיפורים, זה לא רכילות. וסיפורים חסרי בסיס. דרך אגב, גם מה שנאמר בשיחות סגורות, זה דבר שאני לא רוצה להתייחס אליו. אנשים מדברים בשיחות סגורות בצורה מאוד פתוחה, אני לא רוצה להתייחס לזה. אותי מה שמעניין, היחס שלי לראש הממשלה, אני מודדת את ראש הממשלה, כן. לא מה הוא אומר בשיחה סגורה לניר חפץ, אלא איך הוא מנהל את משבר אבל הקורונה. אבל זה, לא, רק שנייה, רק שנייה, רק שנייה, רגע, תכף נגיע למשבר הקורונה. הדברים לא נאמרו בתקופת קורונה, וקל לפתור את זה במילים זו רכילות. זה לא, אולי הכינוי מופרט, הוא צהבה ורכילותי, אבל הסיפור הוא, כשאשת ראש הממשלה אומרת שם לניר חפץ, הוא חשב, הוא ראש הממשלה, שאם הוא יביא אותם לפגישה איתי של 3 שעות, את שקד ואת בנט, אני אשתכנע שהם צריכים בממשלה, זה יעזור. אני לא השתכנעתי, אבל הוא בכל זאת מינה אותם. איך מתמנים כאן אנשים במדינת ישראל, ומי מקבל את ההחלטות? זה לא סיפור שלנו? אני לא מתייחסת לשיחות סגורות. את רוצה לדבר איתי על איך קמה הממשלה של 2013, שנייה, איך קמה הממשלה של 2015, איך ראש הממשלה זרק את ימינה לאופוזיציה, וכאילו למה הוא זרק את ימינה לאופוזיציה? את זה, שנייה, זה מה שאני רוצה לשאול אותך. אוקיי, אז עם זה אני מוכנה לדבר. כן. אפשר להתחיל אפילו מ-2013. ב-2013 ראש הממשלה מודיע שאנחנו, מודיע לנו, אז היינו בית יהודי, כן. שאנחנו הולכים לאופוזיציה, ולכן עשינו אז את השותפות הזאת עם יאיר לפיד. עכשיו ראש הממשלה, ברגע שהייתה לו קלה מהשמאל, את כחול לבן, הוא החליט שאין צורך יותר בימין האידיאולוגי. אין צורך, או ביקשו אותנו, מהבית שלא תמונו. אני לא, אותי זה לא מעניין, מבחינתי ראש הממשלה הוא זה שקובע. זה לא משנה לי מי משפיע עליו. ההחלטות הן שלו, והאחריות היא שלו. כן. הוא החליט לפרק את גוש הימין, בעיניי זו החלטה אסטרטגית רעה, אבל עובדה שהיום אנחנו... אולי לבוש הימין, אבל לכם החלטה טובה. נכון, אנחנו את לא בליכוד בגלל ראש הממשלה או בגלל משפחתו? אנחנו היום מפלגה עצמאית, אני בימינה, אני ממובילי... את בימינה עכשיו? את כבר לא שואפת להגיע לליכוד? אני בימינה, אני חושבת שימינה, בוודאי, ימינה היא... בוודאי. תקשיבי, אני בימינה, ימינה היא אלטרנטיבה שלטונית. אני חושבת שבבחירות הקרובות... את לא רוצה יותר להגיע לליכוד? שנייה, אני חושבת שבבחירות הקרובות, נפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה, אני חושבת שהוא בשל לכך, שהוא מתאים לכך, ואנחנו רואים גם בסקרים שאנחנו מפלגה שנייה בגודלה. אבל תעני, את ויתרת על החלום לחזור לליכוד? תשמעי, הסיפור של הליכוד היה לאחר שלא עברנו את אחוז החסימה. כן. אז רציתי לצאת לאזרחות. היו לי תוכניות אחרות לגמרי. היום אני בימינה. לא, אני היום זה אומר שגם בעתיד? לא, אני בימינה. אנחנו בונים מפלגה גם בעתיד, גם בהווה. גם בעתיד. אנחנו בונים, רק כן, ימינה. אנחנו בונים מפלגה רצינית, מבוססת, ועובדה שהציבור גם מעריך את ההנהגה הזו. את אומרת, נפתלי בנט צריך להיות ראש ממשלה. חד משמעית. אז זו יהיה המלצה שלכם לראשות ממשלה, נפתלי בנט? זו דעתי. אני בהחלט שואפת. שאם יהיה בחירות, אנחנו לא נמצאים כרגע במערכת בחירות, את יודעת, אנחנו כל הזמן מדברות כאילו אנחנו במערכת בחירות. לא, ואתם רוצים בחירות, כבר אמרתם את זה. אבל אם אנחנו נמצאים במערכת בחירות, אני חושבת שנפתלי בנט צריך להציג את מועמדותו לראש ממשלה. למה הוא לא עושה את זה? ואני חושבת שכי, אני לא במערכת בחירות עכשיו, מה זה, את יודעת, את שואלת את דעתי, אני אומרת לך את דעתי. יש מצב שתמליץ על בנימין נתניהו? אנחנו כרגע עובדים מהאופוזיציה, מנסים לדחוף את הממשלה לכיוונים נכונים. אם ניכנס למערכת בחירות, אני בהחלט חושבת שנפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה הבא, וההמלצה שלנו, את יודעת, אם אנחנו נלך לנשיא, השאיפה שלנו תהיה ללכת לנשיא המדינה ולהגיד לו, נפתלי בנט. יש תסריט שבו תמליצו לבנימין נתניהו? שוב אני אומרת, אנחנו מתכוונים להמליץ, את שואלת אותי כרגע, אנחנו עוד לא, שנייה, גאולה, אנחנו לא במערכת בחירות. לא, אבל את יודעת להגיד שאתם... את כל הזמן אומרת לי, אנחנו כל הזמן עושים מה יקרה אילו. אני חושבת שבוחרים שכרגע מאוכזבים מכחול לבן, זכאים לשמוע מכם, האם יש אפשרות שמאוכזבים כך שיצטרפו לנתניהו לממשלה, האם יש אפשרות שלא תפסלו את ראש הממשלה בנימין נתניהו מלהמשיך לכהן כראש ממשלה? ימינה היום היא המפלגה השנייה בגודלה.
היא אלטרנטיבה שלטונית לכל דבר, דרך אגב, יותר מכל מפלגה אחרת. אני מסכימה איתה, ולכן אני חושבת שמי שצריך להיות ראש הממשלה זה נפתלי בנט, שימינה וגם מפלגות אחרות, אני מקווה, זה תלוי בתוצאות הבחירות, אבל אם יהיו בחירות ויהיו תוצאות טובות, נצטרך ללכת לנשיא ולהמליץ על נפתלי בנט. אבל אם נקפיא את מצב הסקרים כמו שהוא היום, והליכוד הוא משמעותית עדיין יותר גדול מימינה, ומהבחינה הזו, מה תגידי? אני מעדיפה ממשלת שמאל מאשר לשבת בממשלת נתניהו? קודם כל אני, תשמעי, קודם כל אני חולקת עלייך, היום הליכוד הוא לא משמעותית יותר גדול, אנחנו די שמונה מנדטים הוא עובר אותך? תלוי איזה סקר את מסתכלת, אבל בוא נגיד שזה בין גדול מעל לחמישה, או יותר גדול מתנו. האם את פוסלת אפשרות לשבת בממשלה תחת בנימין נתניהו? אני לא מרכיבה כרגע קואליציות. לי יש מטרה, גאולה, לי יש מטרה מאוד ברורה. המטרה הברורה שלי, אם הממשלה הזאת לא מצליחה להעביר תקציב... אבל למה את לא עונה לי? אני עונה לך בפה מלא. זה נשמע שאת לא פוסלת האפשרות הזאת. נפתלי בנט צריך להיות ראש הממשלה הבא, ימינה היא אלטרנטיבה שלטונית, אנחנו רואים את זה גם בסקרים, כן. ואין סיבה שלא נממש את זה, אם הציבור ירצה כמובן, את יודעת, הרבה פעמים יש סקרים, מה שנקרא סקרים לחוד ומציאות האם לחוד. האם יש אפשרות? אני מקווה שבבחירות הקרובות, אם יהיו כאלה, כן. אנחנו נצליח. האם יש אפשרות שזו ממשלה שתהיה ברוטציה, חלק מהזמן יהיה בנט ראש הממשלה, חלק מהזמן בנימין נתניהו ראש הממשלה, תמורת... חוק צרפתי לראש הממשלה בנימין נתניהו. תראי, קודם כל, בעניין של חוק צרפתי כבר אמרנו הרבה מאוד. לא תתמכו? אנחנו לא מוכנים לתמוך בשום חוק צרפתי רטרואקטיבי. אפשר רגע לדבר על העיקרון של חוק צרפתי. אנחנו אמרנו בעבר ולא שינינו את דעתנו. לאורך שנים, מ-96, כל ראשי הממשלה כאן נחקרו. אנחנו חושבים, את שואלת כעמדה עקרונית, כן. כן נכון לחוקק חוק מסוים שלא מאפשר חקירה על חטא או עוון, יחד עם קציבת כהונה של שתי כהונות, צריך לחשוב על זה יותר לעומק, אבל בין שתי כהונות, 2-3 ל-10 שנים, 8-10 שנים, אבל לא רטרואקטיבי, זה לא מדובר על חקירות שהחלו, בוודאי לא מדובר על משפטים שהחלו, אמרנו את זה כבר הרבה מאוד פעמים דרך אגב. אז כלומר, יש מצב לחוק צרפתי, לא על מה שראש הממשלה כבר עומד עליו למשפט, אבל אולי על חקירות עתידיות, את אומרת. אני אומרת באופן עקרוני, בהחלט צריך לשקול במציאות שנקלעה עליו מדינת ישראל, שמשנת 96 כל ראשי הממשלה נחקרו, שעל פשעים שאינם חמורים כמו חטא ואבון, בהחלט צריך לשקול חוק צרפתי עם קציבת כהונה. אז זה נשמע כמו אפשרות שתשבו תחת ראש הממשלה בנימין נתניהו, הממשלה שיקים. אני לא אומרת תחת מי נשב. את שוללת אפשרות כזאת? גאולה, השאיפה שלי... היא שימינה תרכיב את הממשלה. אני מבינה, אבל האם את שואלת אפשרות? יש לי שאלה, שאת מראיינת כאן שר מהליכוד, את שואלת אותו האם תשב תחת נפתלי בנט? בוודאי. אני לא שמעתי עוד הרבה רעיונות כאלה. לא ראיינתי היום שר מהליכוד, אבל ראיינתי את חברת הכנסת מרק. אבל למה את מתחמקת מלענות? כי כששואלים אותי, אני אומרת דבר פשוט. אני חושבת שבנט צריך להיות ראש הממשלה. אני לא נכנסת כרגע לקואליציות ולקונסטרוקציות. ראינו הרבה מאוד... כי את לא שוללת אותן. כי אני לא יודעת מה יהיה בבחירות. ואני אגיד לך עוד משהו. היום המערכת הפוליטית התחלקה לשני גושים. גוש רק ביבי, גוש רק לא ביבי. כן. אנחנו לא שייכים לא לגוש רק ביבי ולא לגוש רק לא ביבי. כלומר, יש אפשרות של ביבי. לא למה מצחקים? אני שואלת אותך? כי את חתומה על האמירה, אמיר פרץ לא... גילח את הזקה, נכון. את השפם, סליחה, ושיקר. נכון. וגנץ היה עם 35 מנדטים ושיקר, נכון. ואנחנו לא נשקר לכם. נכון. אז אם את לא מתחייבת לא לשבת עם בנימין נתניהו, ידעו הבוחרים שלכם שיש אפשרות שבנט ישב תחת בנימין נתניהו כראש ממשלה. אז אני עוד מאוד ברורה, הבוחרים שלנו צריכים לדעת שהשאיפה שלנו זה להיות מפלגת השלטון, להחליף את הממשלה הכושלת הזו. וזה נכון מה שאני אמרתי, שאמיר פרץ גילח את השפם ונשבע שהוא לא ישב תחת נתניהו. ואת לא נשבעת. ואני אדם ישר, ואני אומרת רק מה שאני חושבת שאני אעמוד בו, ומה שאני אומרת, מה שאני חושבת שצריך לקרות, כן. זה שימינה תרכיב את הממשלה. איך? את שואלת אותי באיזה קואליציה? בואי נראה מה הציבור יכריע. כן, אבל את לא שואלת. קשה לך עם זה שאתם כבר לא הנהגה משותפת? הרי תראי, במועד בחירות ב' 2019, את הובלת את המפלגה הזו והעברת אותה מעל אחוז החסימה. עכשיו אתם כבר לא הנהגה משותפת, זה רק הוא לבד. תראי, אנחנו עובדים ביחד הרבה מאוד שנים. זה נכון שאני הובלתי את המפלגה בתקופה מסוימת. היום הוא מביא לו, אני חושבת שהוא עושה עבודה נהדרת, וימינה היום בהובלתו. אבל אתם כבר לא צמד בהנהגה. אנחנו שותפים ואנחנו עובדים מצוין ביחד, ואני חושבת שחלק מהעשות בשותפות הזאת זה לדעת מי צריך להוביל ומתי. בנט מתאים היום, הוא בשל יותר היום. יותר ממך? שנייה, הוא בשל היום להיות ראש ממשלה. יותר בשל ממך? הוא בשל היום, כן, הוא בשל היום בהחלט. הוא הפגין לא. מנהיגות שנייה. הוא קיבל את משרד הביטחון לידיים שלו, עשה שם עבודה נהדרת, עשה בקורונה עבודה נהדרת. דרך אגב, כן. בנט, אני וסמוטריץ', שלושתנו. הוא בטוח הולך איתכם? כן, עובדים עד הסוף, בבחירות. ביחד.
עובדים בצורה יוצאת מן הכלל, בניגוד למפלגות אחרות, כן. ששם כל היום תוקעים סכינים אחד לשני, אנחנו שלושתנו מנסים לעזור אחד לשני, דרך אגב לא רק שלושתנו, חמישתנו. כן. אנחנו מפלגה של חמישה ח"כים. סופר וכ... כל מי שעכשיו כרגע מוגבל מטעמי קורונה. נכון, אני בודדה בחוץ. טוב. עובדים ביחד וזה די נדיר בפוליטיקה. אני מאוד מודה לך, אני שמחה להמשיך, אבל אנחנו צריכים להתקדם. תודה רבה. תודה רבה.